לחבר כנסת משס השבוע, או שזה היה אפילו שר, אולי יעקב מרגי, אני לא בטוח, הוא אמר, תשמעו, צריך להוריד את האנישה על אלימות כלפי נשים במשפחה. זאת אומרת, הגבר מהמוצא המזרחי, הוא יש לו כבוד ומעמד, ולפעמים כשמכניסים לאישה רעיונות לראש, והיא מתחילה למחות, זה פוגע לו בכבוד. אוי, שוי מושמוי! אוי, מי זה? מה עושה פה? אוי, ואבוי, תיסרלן האוזוי, האשים ירחם! איפה באת? נפלות ארץ ראשינו! עד שהיא פותחת את הפה, ואתה יודע שזה לא קל. סקווה עיוור, יוצא לרבים! עד שנטלי פתחה את הפה. אוי, צודיק, מהסידה, מה אתה מגלה? הכניסו לך טעות, בשעה טובה. אוי, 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 טוב, כבוד הרב. כבוד הרב, שלום לך, שלום לך. כבוד הרב, מנחם מנדל דודוביץ', מה מביא אותך הנה לאולפן? אני... באמצע שאני פה בשיחה לוהטת וקודחת. חביבי, אני מעקה בברזל בעודו חם, מה שנקרא. באתי לדבר איתך על נושא חשוב. אוקיי. דבר, לך על זה. אתה פה דיברת על התבטאות של האומי שס על אלימות הנשים, ואני ישר הזדעקתי ובאתי, אוי זו, כיארת! רצת מהר, אה? מה? כיארנו... מה יש לך לומר על הסיפור הזה? זה בושה, בושה, אוי לאוזניים, תצערן האוזניים, האוזניים של רב מנחם מנדל כמעט לא יכולות לעמוד במה שהן שומעות. למה? מזל ששאר החלקים אצלי עומדים לפי פקודה, בוריך השם! טוב, אתה... אתה רוצה לדבר תכלס היום, רבי? אופה, זה קופץ, רגע. אז ההוא משם אמר שלא כל סתירה שבעל נותן לאשתו ולא כל איזה פאץ' קטן כזה דורשים ענישה משטרתית וחוקית שאני אומר שומו שמיים, השם ירחם, סקווה עיוור, יוצא לו רובי. איזה עיוור. תראה, זה נכון, השר מרגי אמר שכבוד הגבר במשפחה הוא חשוב ואסור לנשל אותו מהכבוד ולא להכניס רעיונות לראש של האישה, ולפעמים מכה קטנה זה לא ביג דיל, אבל על מכות חזקות כן יש להתערב. אוי, שלפצה חביבי, מה זה הבוב מייס הסלד? לא יכול להיות, לא יכול להיות, לא יקום ולא יהיה, לא יעמוד. יעמוד, יעמוד, בבובו יעמוד. אוקיי, נכון. אתה צודק, בגדול. לא יכול להיות שבעל ואשתו בחדר המיטות שלהם, והבעל רוצה לתת קצת ספנקינג בטוחס, ויתלך ותתלונן, תגיד לי, מאיפה הבאת? ויעשו מזה איזה מאיפה הבאת את זה עכשיו? שלפצח, חשבתי אתה מדבר ברצינות, מאיפה הבאת עכשיו ספנקינג? זה לא לעניין. אני אומר לך, אינגלה, רבי יודע מה אישה רוצה ומה עושה לטוב. לפעמים קצת איזה הצלופה ככה. נו, רבי, זה מאכזב, אתה בא לפה עם השטיח של המקל של השטיחים, אתה יודע, זה טוב? אתה בא עם נושא רציני. אתה ניסית פעם עם המקל של השטיחים. אין לי שטיחים בבית, אני לא... אתה בא עם נושא רציני ואתה מעוות אותו לדברים מיניים, זה גועל נפש, באמת. חביבי, אתה משחק אותה עכשיו קשוח ככה מול המיקרופון פה, אבל אני בטוח שגם אתה נותן לפעמים... לא, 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 לא. פץ', פץ', פץ'. מה יש לך? חלס עם זה. רבי, זה לא מתאים פה. זה רדיו חינוכי, זה לא המקום. נו, אז ברדיו חינוכי יהיה קצת חינוך מיני, אביסלה. נו, מה, תאמין לי שעדיף שמאזינים ילמדו את זה ממני, ולא מאיזה סודני עם שטרונגול שנראה כמו מנוף הרמה ככה עם מנופי אבי. טוב, טוב. והוא בא עם השלפצה שלו. טוב, רבי, אתה עוד פעם מכניס לי פה... אתה מכניס פה סודני, ואנחנו בכלל מדברים על משהו אחר לגמרי, ומה, אתה יודע, מה עניין שמיטה להר סיני בכלל? מה קשור? אז אני אגיד לך מה עניין שמיטה להר סיני. שאם מוחמד לא בא אל ההר, אז אני אבוא אליו ואראה לו מאיפה משתין הדג. טוב, אני רואה שאתה איבדת קצת קשר עם המציאות. כל התקופה היא יפה באמסטרדם, אני רואה שהיא שיבשה לך הכל. אינגלה, למה ככה? תגיד, מה לא תשאל אותי מה קורה בפייסבוק? מה לא תשאל אותי איפה כל החברות בפייסבוק? אתה הכרת כבר איזה מיידלה בפייסבוק שלך? אני הכרתי כמה וכמה מיידלה בפייסבוק, אבל אני לא בנוי עכשיו בקשר. לא בנוי בקשר. אז אם מיידלה, אם אתם רוצות איזה משהו ככה, אתם יודעות ככה. כן, צ'אט מהצד. איזה שלב צריך ככה. כן, קצת לייקים בצד אולי. קצת שיתוף. איזה פוקי ככה. אוי, איזה יופי יידישקייט. טוב, אנחנו אומרים שלום ותודה לרב מנחם מנדל דודוביץ'. ניפרד נראה לי עם שיר הסיום, אין לנו זמן לעוד שיר. שיר הסיום המסורתי שלנו, ניכנס לנו עוד ככה תוך כדי שאנחנו מדברים. לפני זה אני אגיד תודה לליאור מושקוביץ. תודה רבה, מיכאל בוטיר. חברי לסיפולוקס, נטלי בוסי. ביי. ביי, הטכנאית, מה כתוב שם? שבוע הבא, ספשייל.
בעזרת השם. ספשייל. בעזרת השם. 4 שעות תוכנית. ברור. יס. סתם, לא 4 שעות, אבל ספשייל סיום עונה בסיבוב. סיום עונה, אנחנו משדרים מפברואר 2011, אתה קולט? וואו. נכון? 2010. 2011. 2011. כמה עברנו, אה? זה שנה וחצי כמעט. ולחשוב שהשיר הזה היה איתנו מההתחלה. כן. ממש סימן העיקר. מהתוכנית הראשונה. מרגש. ומחנך. כולם מוזמנים לראות את הקליפ. דינג דונג סונג.